Afrique. Afrique, je balaye la pente. Il n'y a pas Afrad. כאילו לפני עידן המכוניות בכלל. לפני, מה שנקרא... כמה אני אומר, מה שנקרא... אם רוצים ללמוד רישום של פרספקטיבה, נקודת מגוז, עברים, יאה בקור. פה היה פעם האולפן של מריונטה. מריונטה דורם מפסול. מריונטה דורם מפסול. נראה לי שאיכשהו כל הבניינים האלה השפיעו עליי, ובלזה אני מצייר בניינים. מה שנקרא, האדם הוא תבנית, נוף מולדתו, משהו כזה. מה שלומך? מה קורה? בוא נגיד, לא ניתן, סובב ככה, ככה, זה 2 point perspective, אחד לפה, אחד לשם, which is kind of מגניב, אני חושב על זה. בוא נעקץ אותי איזה יתוש, היתושים האלה אין להם רחמים. לא קשור לרחמים, יתושים הם מניאקים. מה יש לו יתוש? מה מחפש דם? למצוא צריך דם. זה צורה לחיות. זה צורה? זה צורה? לא באמת אני שואל. סתם מתעלק, עכשיו התנפח לי פה כל היד. מה נסגר אני אומר? רחבים. זגוחיות שחורות. תאמין לי, יש פה בניינים. הבניין הזה נגיד, זה, אני לא יודע מאיזה, הוא בנוי מלבנים שכבר לא מייצרים, ממש ישן. מעניין באיזה שנה הקימו פה את כל העיר העתיקה החדשה שבעיר העתיקה. לא העיר העתיקה שהיא העיר העתיקה, אלא העיר העתיקה אז שבאו לפה האליהוד, מה שנקרא. כן, וואלה, איזה כיף, אה? אביב הגיע, פסח הבא. המזבעות, כל המזללות. פעם אני זוכר הייתי את המילה מזללה, נשמע לי כמו איזה שם של, אתה יודע, מזללות, מזללות. אתה בא למזללה, מה נאכל במזללה? נאכל את זה. נאכל במזללה איזה המבורגר. הנה נובח עליי פה איזה כלבלב. כלבלב, אני נובח עליך. כלב לבוני כה נחמד, כלב לבוני מיוחד. יש פה מלא חדרי אסקייפ רומים כאלה. כל העיר העתיקה הזו זה אסקייפ רום אחד גדול, שבתוכו יש מלא אסקייפ רום קטנים, ובתוך האסקייפ רום יש עוד אסקייפ רום. מה שנקרא אסקפיזם. האם הדעת כאסקפיזם? מכירים את כל זה שאני נכנס לאוניברסיטה, יש כל מיני מחקרים ושאלות כאלה. הדעת כאסקפיזם? מעט? איך הוא קרא לו? צפריר משהו. הטייס של צפריר. מכירים את הטייס צפריר? קיצור, בוא נערך מלא. פול מון, יש פה איזה נקודה שהיא פה בעצם. אוקיי, אוקיי. אופה, קרן שמש, קרן שמש הופיע לי בתוך החלאוון.
בתוך החלאון. איזה מדליק זה, למד אתכם טריק בציור, שאתם מציירים משהו שבא מאחורה, רואים את האור הזה, הפס הלבן הזה מאחורי הדמות הקיאה, זה מה שנותן את האור. קבלו, וככה, ככה זה עם אור, וככה זה שהאור מוסתר, יש את העילה הזאת, ואז אתה יודע שהאובייקט נמצא והאור מאחוריו. או יאה, עולם הציור. גם פה יש כל הקשתות של המרכז צעירים. קשתות זה דבר מעניין. פעם היו מלא, היו בונים בקשתות. היו יוצרים תקרה מקשת. יש את האבן רשע. ואז אני חושב, אני לא יודע איך היו מסיימים את זה, אבל היו יוצרים מין חצי עיגול כזה של אבנים. וזה משהו שאתה יכול לשים עליו, נראה לי אין סוף משקל, הוא יכול לסחוב פשוט. אם תיקחו אפילו נגיד נייר ותגלגלו אותו לגליל ותעמידו אותו, בעיקרון אפשר לדרוך עליו כמה שרוצים. מה זה כמה שרוצים? משקל לא מבוטל יחסית לדף נייר. יום, מלא קשתות. קשתות. מלא קשתות וכלבים שנובחים מכל מיני דירות. אני מחזיר את השידור לעמדת שיגור.